תודה רבה לך, שמעון. אנחנו עם המשדר המרכזי, אנחנו מתחילים. שלום לכם וערב טוב מירושלים. אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9. שוב נתוני תחלואה מדאיגים, כ-2,000 נדבקים ביממה. והערב הממונה החדש על המאבק בקורונה מכריז על התוכנית החדשה שלו. כאמור, אנחנו עם פרופסור רוני גמזו, הוא נושא את הדברים האלה לפני זמן קצר, מציג את תוכנית הפעולה שלו, תוכנית מגן לישראל, לפיה יחולקו הערים לדרגות תחלואה שונות, לפיהן תיקבע מידת הגבלות בכל עיר, כשהערים האדומות ינוהלו באופן מלא על ידי פיקוד העורף, יחד עם הרשות המקומית. ומצטרף אלינו עכשיו יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. יאיר קראוס. אנחנו מיד נעבור ליאיר קראוס. אולי נפתח איתך, קובי פינקנר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. אומר פרופסור גמזו, או מעביר סוף סוף את כובד המשקל על הערים האדומות לפיקוד העורף. כן, כבר גנץ לוחץ על זה כמה וכמה ימים, כדי שיעברו סמכויות מן המשרד, משרד הבריאות, לפיקוד העורף. גם אדלשטיין, כשר הבריאות, לא מוכן לשמוע את זה. לכן, כל הזמן, בעברית פשוטה, הוא גונב לו גנץ מתחת לשטיח כל מיני חלקים. אז כאן הוא קיבל חלק אחד, לא חלק גדול, חלק שכבר ראינו אותו גם בגל הראשון. למעשה, גם פיקוד העורף וגם אוגדה 98, הייתה זו שטיפלה בבני ברק. חטיבת הנחל הייתה פה לא רחוק מאיתנו בירושלים. כלומר, היו כבר דברים מעולם. זה לא שמשרד הביטחון היום לוקח את כל האחריות, זה לא שמשרד הביטחון לוקח היום את כל הטיפול, אלא בדברים נקודתיים שגם שר הבריאות יכול לבלוע אותם, יכול להכיל אותם. אז בוא באמת נשמע את הדברים שאומר לפני זמן קצר פרופסור רוני גמזו. הנה. החוזה החדש זה אומר שקיפות, באמת שקיפות, מקצועיות, ענייניות ושיתוף. אנחנו לא ניתן יותר להגבלות שאין בהן היגיון. אנחנו נקטין את ההגבלות כמה שניתן, וכל דבר בהמשך יהיה בו הרבה מאוד מקצועיות. אני נמצא. אני האחראי. אני לא אתן שיהיו כאן הגבלות שיפגעו בכלכלה שאין בהן היגיון. אני אחראי לזה, ומכאן ואילך זה החוזה החדש שאנחנו חותמים ביחד. מצד האזרחים, מצד הממשלה, כולנו ביחד נבצע את כל התהליך. מצד האזרחים אני צריך אמון, התלכדות, התגייסות, התגייסות להורדה של אותו אר, של מקדם ההדבקה. ציות להנחיות, מאוד חשוב שאנחנו נתקדם קדימה, נציית להנחיות. איזה הנחיות? הדבר החשוב ביותר... כן, אנחנו מיד נהיה עם יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, אבל לפני כן אנחנו איתך, ארז צדוק. כאמור, ועדת הכספים של הכנסת מאשרת את תוכנית המענקים לעצמאים. מה הם מחליטים שם? היו חילוקי דעות מהבוקר בוועדה. היו חילוקי דעות מהבוקר. מיקי זוהר מגיע עם הצעה משלו למענקים נוספים לילדים מעבר לילד השלישי. הצעה ש... שר האוצר אומר שהוא לא שמע עליה, גפני אומר שהוא לא מסכים איתה. בסוף ההצעה של גפני התקבלה. בסופו של דבר המענק שמאושר סוף סוף, עד הילד הרביעי, כל ילד 500 שקלים נוספים. זאת אומרת, כל הורה 750 שקלים, 1,500. משפחה עם ילד אחד, 2,000 שקלים. כמו שראינו גם קודם, שני ילדים 2,500, 3,000, 3,500 שקלים לארבעה ילדים. מעבר לזה, כל ילד נוסף מקבל עוד 300 שקלים. שקלים. כשצריך להגיד, בעצם זאת הייתה בעצם דחיפה מאוד גדולה מצידם של החרדים. ראינו גם קמפיין במהלך סוף השבוע, פרסומות בעלוני השבת שקורות לנתניהו, אל תשאיר את הילדים רעבים. ממש קמפיין שבסופו של דבר עובד. נכון, הקמפיין הזה עובד. צריך להגיד, לא רק החרדים היו בעד, גם הערבים היו בעד, חברי כנסת נוספים היו בעד. בסופו של דבר, גפני, יושב ראש הוועדה, הוא זה ששולט שם, וההצעה שלו התקבלה למרות ישראל כץ ולמרות מיקי זוהר. בנוסף, גם חיילים משוחררים בשנה הראשונה שלהם מקבלים תוספת של 500 שקלים מעבר למענק של 750 שקלים.
מי שלא יקבל את המענק זה רק אנשים שהכנסתם בשנתיים הקודמות הייתה מעל 651 אלף שקלים, שזה אומר למעלה מ-54 אלף שקלים בחודש, רק הם לא יקבלו. כל הדיבורים על מי שמקבל 30 אלף שקלים ומעלה ועובדי מדינה והכל שלא יקבלו, כל זה ירד מעל הפרק. המענק, השווי שלו, העלות שלו בעצם, עולה ל6.7 מיליארד שקלים. כן. ופה נגמר הסיפור בעצם. ובינתיים עוסקים בעיקר בחלוקת כספים, נראה מתי יהיו פתרונות יותר פרקטיים. זהו, אנחנו נדבר בהמשך המהדורה על כל המאפיינים של התוכנית. כמו שאת אומרת, זה עוד ביס ועוד ביס ועוד ביס, תוכנית כוללת. עדיין לא רואים. כן, ארז, תודה לך בשלב הזה, ואנחנו רוצים לעבור עכשיו אליך, כתבנו הלל ביטון רוזן. אתה נמצא במשרד הבריאות, ומה שאנחנו שומעים הערב שם מפרופסור גמזו, מהפרויקטור החדש, האחריות עוברת לאזרחים. אם תהיו יותר טובים, אנחנו נסיר יותר הגבלות. כן, ליטל, אז באמת הדברים שאת אומרת הם מדויקים. כרגע נשמע שפרופסור גמזו אומר, אני קיבלתי את מה שביקשתי גם מכוחות הביטחון לרבות צה"ל, קיבלתי את מה שביקשתי ממשרד הבריאות, מהממשלה, וכעת אני למעשה צריך אתכם, האזרחים. הוכח שאיפה ששמים מסכות וכיוצא בזה, באמת נתוני התחלואה ככה מצליחים לרדת אט-אט. כולם כאן מדברים, גם ראש הממשלה וגם פרופסור גמזו, להוריד את רמת הפלוס אחד. אנחנו שאלנו את פרופסור גמזו, איך מדינת ישראל, שסופרת הרבה יותר ממאה נפטרים בפחות מחודש מנגיף הקורונה, העם היהודי, שזאת מדינתו, שניחן בקידוש החיים למעשה, פשוט השיח על כמות הנפטרים נעלם מסדר היום הציבורי, והשיח שהחליף אותו זה פתיחת מסעדות, מועדונים ובעצם מקומות בילוי, חדרי כושר ושאר הדברים. הדברים האלה למעשה מה שפרופסור גמזו משיב לנו, שהוא כאיש רפואה עליו דווקא, הוא למעשה מעוניין להחזיר גם את הכלכלה של מדינת ישראל לפעול וכמה שיותר מהר, שזה מה שעומד לנגד עיניו כאשר הוא נבחר להיות פרויקטור. כן. ובעצם לעזור למדינת ישראל להתמודד עם נגיף הקורונה טוב יותר. אנחנו כמובן נמשיך ונעדכן גם במהדורה וגם אצלנו בדיגיטל של ערוץ 20 ליטל. כן. עד כאן ממשרד החוץ. כן, ואנחנו זקוקים לך פה באולפן הלל, אז אנחנו מחכים שתגיע אלינו לעוד עניינים בהמשך, ואנחנו רוצים לומר עכשיו שלום וערב טוב לך, יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום. שלום, היי, ערב טוב. כן, אז בוא נעשה להסביר לנו בעצם מה אומרת אותה תוכנית של פרופסור גמזו, פרויקט הרמזור, כך הוא קורא לו, שמחלק את ישראל בעצם לאזורים אדומים, כתומים וירוקים. בעצם הרעיון הוא ליצור מוטת שליטה כזו שתאפשר לזהות ולאתר ולהתייחס לכל אזור אפידמיולוגית כאזור בפני עצמו. זאת אומרת שאם יש ערים שאנחנו רואים שתחלואה בהם היא לא גבוהה והיא נשלטת ואולי אפילו נמוכה, אפשר לקרוא להם אזורים ירוקים ולאפשר יותר יציאה של התושבים, יותר התקהלויות, מאשר באזורים אדומים שלהם באופן מובחן יש להתייחס אחרת ולמנוע כמה שיותר התקהלויות. הרעיון הוא שלא ניתן ולא נכון להתייחס לכל מדינת ישראל בצורה שווה, כאשר אם יש אירוע בבני ברק של התפרצות משמעותית של קורונה, לא ייתכן שגם בגדרה יצטרכו להתייחס לגדרה באותה צורה, באותם כללים. אגב, לתוכנית הזאת יש כשלים, יש חסרונות. כשאפשר לומר, יאיר, שהכשל העיקרי או המרכזי היא שאם פותחים אולם בתל אביב או תיאטראות בתל אביב, לא מן הנמנע שאנשים נוסעים ממקום למקום, המדינה הזו קטנה. בדיוק, זו מדינה מאוד מאוד קטנה, ולכן כאשר בסוף שבוע הקרוב יהיו אלפים, המונים, מאות אלפים מתושבי המרכז והצפון, והדרום בצפון, בנחלים של הצפון, אז שום דבר לא מבטיח שהם לא ייקחו את הקורונה איתם וידביקו בצפון. ולכן בכל אופן, זה לא שלא יהיו איסורים, זה לא שיהיה מותר להתקהל ולא נידרש לחבוש מסכות באזורים ירוקים, כן נידרש לריחוק חברתי, כן נידרש לשני מטר בין אחד לשני, כן נידרש למסכות, אבל יאפשרו התקהלויות יותר גדולות ככל הנראה, זה המתווה. אגב, בכלל אנחנו רואים את השיח החדש ממשרד הבריאות שיוצא
כאשר רוני גמזו באמת בהופעה מרשימה מאוד לטעמי אומר, חברים, מדינת ישראל, עם ישראל, אנחנו דורשים ומבקשים להתרם, בואו נעשה חוזה חדש. אנחנו מבינים שהאמון הציבורי מאוד מאוד נמוך בימים האחרונים, אנחנו מבינים שיש לא מעט טענות, אנחנו מבינים גם שמשרד הבריאות לא מסוגל לשאת בכל העול הזה, ולכן החלטה מאוד מאוד משמעותית וחשובה להוציא את החקירות האפידמיולוגיות, את המערך האחריות על קטיעת שרשרת ההדבקה לצהל, המקום אופרטיבית שיכול לטפל בזה, ואני חושב שזה חוזה חדש ששווה לבחון אותו בצורה מכובדת ולחיוב. אין לנו ברירה. אין לנו ברירה, ובאמת צריך לבנות מחדש את האמון הזה של הציבור במקבלי ההחלטות, ובאותה נשימה נמשכת מגמת הצמצום סביב מקבלי ההחלטות במשבר הקורונה. הליכוד מאיימים ומבצעים, יושבת ראש ועדת הקורונה, יפעת שאשא ביטון, מודחת מתפקידה. כן, גם ראינו את התגובה שלה, שהיא אומרת, אני באתי לעשות את שלי, ובאתי לשאול שאלות, ובאתי לעשות את אותם דברים שפרופסור גמזו דורש, שהוא דורש שקיפות, הוא דורש שכל תקנה וכל הוראה יהיה מאחורי ההסבר, ולא סתם סחר מחר של שיח פוליטי בין קבוצות לחץ שונות, כי זה מה שהיא דרשה בוועדת הקורונה. אגב, היא לא ניהלה את ועדת הקורונה, ועקבתי אחרי השידורים ואחרי הדיונים, היא לא ניהלה את ועדת הקורונה בפופוליזם, או בבוטות, או בניסיון חסר אחריות, כן. לגרוף הון פוליטי וכותרות, אבל המחיר שהיא תגווה, המחיר של ההדחה שלה, הוא המחיר של להיות חבר ממשלה, להיות חבר בקואליציה ולא להתיישר לפי ההוראות של הממשלה. זה נכון, זה מעלה המון המון שאלות ותהיות לגבי המקום של הכנסת והדמוקרטיה, כן. כאשר הממשלה אומרת זה מה שקבענו וזה מה שאת תעשי, אבל אני מתאר לעצמי, אני מאוד מקווה, קיוויתי שראש הממשלה נתניהו אולי ינסה לסגת לאחור כחלק מהחוזה החדש, אבל כנראה שהחוזה החדש לא כולל את יפעת שאשא ביטון בתמונה. יאיר קראוס, מקור ראשון, תודה רבה לך. תודה. בגזרה הצפונית עדיין מתוח והכוננות נמשכת. בצהל מעריכים שנראה ניסיון פיגוע נוסף מצד חיזבאללה. חיזבאללה מצידם טוענים שהאנשים שניסו לחדור לשטח ישראל לא קשורים לארגון, מכחישים לגמרי את האירוע. הנה דברים שאומר הבוקר ראש הממשלה בנימין נתניהו. הפעולה אתמול הייתה חשובה, היא מנעה חדירה לשטחנו. כל מה שמתרחש כרגע זו תוצאה של ניסיון להתבסס צבאית באזורנו על ידי איראן וגרורותיה בלבנון. נסראללה משרת את האינטרס האיראני הזה על חשבון מדינת לבנון. אני לא מציע למישהו לנסות את צהל או את מדינת ישראל. אנחנו נחושים להגן על עצמנו. כן, כך הבוקר, ואנחנו שוב איתך, קובי. אני חושבת שאחת השאלות הגדולות שעולות מן האירוע הזה היא מדוע צהל מחליט שלא להרוג את אותם מחבלים שמנסים לחצות לשטח ישראל. בכוונת מכוון, הייתה מחשבה מראש וברורה לכך שלא רוצים להסלים את המתח שם בצפון יותר על המידה. כלומר, ברגע שרואים מחבלים שוכבים בחום הגדול, וברגע שרואים מחבלים הרוגים, זה יסלים את האווירה מצד החיזבאללה. המערכת הביטחונית קשורה מאוד וקשובה מאוד גם למערכת המדינית וגם קשובה מאוד לעם ישראל. אם אנחנו נמצאים עכשיו במגפת קורונה, לא נכון למדינת ישראל לפי השיקולים הכלל מדינתיים להיכנס לעוד מערכה. אנחנו ביום ראשון מתחילים את בין הזמנים. מאות אלפי ישראלים שלא נסעו לחוץ לארץ הזמינו מקומות. ברגע שיש שם המתיחות, התיירות שם צונחת. גם כאן נכנס שיקול כזה. החיזבאללה הבין את המסר בדקות הראשונות, לכן התצפיתניות של צהל עקבו אחריהם כבר משטח לבנון, הם הסתתרו שם כמה וכמה שעות, יפורסם ביום הקרוב סרטון של צהל שיהיה מתעד את כל האירוע הזה, אבל כאן הם מתכוונים כן לפרסם את התיעוד? מתכוונים לפרסם אותו. כי יכול להיות שהסיבה שעדיין לא שחררו את התיעוד היא כדי לא לגרור להסלמה. יפרסמו אותו בצורה כזאת ואחרת, אבל הבשורה הפחות טובה היא שלפי כל המידעים המודיעיניים, החיזבאללה ינסה לפגוע ולפגע ביומיים הקרובים, גם בהקשר לחג הקורבן, גם בהקשר לתשעה באב, ובמכלול הגדול הזה אתה רואה גם אחר הצהריים גם את הודעת דובר צהל, אבל בלי לשמוע רק להודעת דובר צהל, אתה מבין שצהל מקדם מערכים שונים לצפון. כן. גם את מערכי הטילים המדויקים, גם את מערכות הנשק המתקדמות, גם יחידות חיר נוספות, גם יותר איסוף קרבי בשטח, כמו התצפנות הללו, וכל המערך הזה מלמד שעדיין לא נאמרה כאן מילה אחרונה מצד החיזבאללה. צהל ערוך, מוכן לכל תרחיש, אבל אנחנו צריכים להסתכל על כל המרחב כולו בהיבט כולל.
עוד מילה אחת על מה שדיברנו קודם. וגם כדאי לציין שחיזבאללה מצידם טוענים שהאירוע מעולם לא קרה, ושווה לבחון את הדבר הזה, כי אנחנו זוכרים גם פעולות הסחה של צה"ל, שהראו לפני רק כמה חודשים שלא קרה שם כלום. אותו פינוי מוסק, מעניין לבחון את הדבר הזה. במקרה הזה היה אירוע, ראיתי אותו, שמעתי אותו, אפשר לבחון אותו, וזה ייבחן במידת הזמן, אבל כרגע נערכים לפיגוע של החיזבאללה, ולכן עושים את כל המיטב ואת המירב שאפשר לעשות אותו. מילה אחת על מה שדיברנו קודם, לפני כמה דקות גם מוציא שר הביטחון הנחיה להקמת מפקדת הקורונה, בהמשך לדברים שדיברנו על כך קודם, כן. אבל לא מפקדת הקורונה בצהל, אלא מפקדת הקורונה בפיקוד העורף, בהמשך לאותם דברים. מינורים אמנם, לא ירגיז יותר כן. מדי את אדלשטיין, אבל עדיין יחיה עם זה בשלום. כן, אז בואו נראה דברים שהוא אמר מוקדם יותר הבוקר, שר הביטחון בעניין התקרית בגבול הצפון. הנה. אני מסיים עכשיו ביקור בחיל האוויר, בטייסת אדיר, הטייסת הכי מתקדמת, של חיל האוויר הכי מתקדם בעולם, עם יכולת פעולה בכל טווח. איכות אנושית מרשימה, דריכות מבצעית חסרת תקדים, וכושר פעולה בכל מקום, בכל תנאי מזג אוויר ולכל צורך. אני מציע לכל מדינות האזור, קרובות הרחוקות, איראן, לבנון, סוריה או כל מי שמעורב בסיפור הזה, יש מדינת ישראל יכולת, היא תדע להשתמש בה. הבנק העולמי אישר אתמול מענק בסך 30 מיליון דולרים, כספי סיוע לרשות הפלסטינית שישמשו כסעד כספי ויצירת מקורות תעסוקה. בצל משבר הקורונה, ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, מתי עם הפרטים? נכון, 30 מיליון דולר יעניק הבנק העולמי לרשות. 89 אלף משפחות פלסטיניות יקבלו מענקים כספיים מזומנים בסך כולל של 20 מיליון דולר ועוד 8 מיליון דולר אחרים. ישמשו ליצירת מקומות תעסוקה לפחות ל-3,000 פלסטינים. כל זה מגיע בצל מספרים מאוד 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 שליליים אודות הכלכלה הפלסטינית. נאמר שכמעט 450 אלף משפחות או שאין להם את המשכורת החודשית כדי הרשות, או שהן נעדרות כל סיוע ותמיכה, ולכן הן מקבלות כסף מזומן או מהקטרים וכעת מהבנק העולמי. הבנק העולמי הזהיר כבר לפני שבועיים שהרשות הפלסטינית מגיעה אל מתחת לקו האדום מבחינת היכולת הכלכלית. בין השאר הוא צופה, שימו לב, 80% אבטלה ברצועה, וזה הבנק העולמי, הוא מקפיד, ו-40% אבטלה בגדה. עוד צופה הבנק העולמי ששיעור העוני, עוני ברשות הפלסטינית זה אדם שחי משני דולר בלבד ליום. שיעור העוני צפוי להגיע ברצועה ל-65% ובגדה ל-35%. ברמלה כעת מודים לבנק העולמי, לא שוכחים לשאול איפה 100 מיליוני הדולרים שביקשנו ממדינות ערב ועדיין לא נהננו. כן, וצריך לציין שגם ישראל סייעה להם במשבר הקורונה הזה והעבירה להם כספים. נכון, כל זה קורה בצל הסירוב הפלסטיני לקבל את כספי המע"מ מישראל ואת הלוואת 800 מיליון השקל, וזה משום שהרשות נתקעת היחסים. כן, ברוך, תודה, אתה תשוב אלינו גם בהמשך. כאמור, בשעה זו מתקיימות הפגנות מחוץ לביתו של השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה, במחאה להתנהלות המשטרה סביב ההפגנות בבלפור. ומצטרף אלינו עכשיו סגן השר לביטחון הפנים, גדי אברקן, שלום, ערב טוב. ערב טוב. כן, אז אתה היית אמור להגיע אלינו לאולפן, אבל בשל הצבעות והמשמעת הקואליציונית אנחנו נאלצים לקיים את הרעיון הזה מרחוק, אז אולי באמת נתחיל עם ההפגנות והאנרכיה מחוץ לביתו של ראש הממשלה. המפגינים מעוניינים להעביר את ההפגנות גם מחוץ לביתו של השר אמיר אוחנה. עד מתי המשטרה תאפשר לדבר הזה להימשך? תראי, קודם כל מדינת ישראל היא מדינת חוק, מדינה דמוקרטית. כל אזרח יכול וצריך להביע את דעתו בהפגנה בכל דרך חוקית שהחוק מאפשר לכולנו. יחד עם זאת, החוק הוא מעל הכל, וגם המפגינים צריכים להבין שדמוקרטיה זה לא צריך לחבק את הדמוקרטיה רק שנוח לך, אלא גם לכבד אותה גם בקלפי. הציבור בחר בנתניהו בקלפי. יותר מזה, דמוקרטיה זה גם לציית לפסיקת בג"ץ, שזה בעצם כפוסק האחרון במדינת ישראל, שבפה אחד קיבל את דחת העתירה למנוע מראש הממשלה להרכיב את הממשלה, והממשלה הורכבה בשני פרמטרים חשובים שהדמוקרטיה קובעת. כן, אבל אני רוצה בכל זאת להתעכב איתך על עניין ההפגנות, כי ראינו גם את ה... אני מאמין שבסופו של תהליך המשטרה עושה את עבודתה על הצד הטוב ביותר. יותר מזה שהמשטרה היום מציבה רף להפגנות העתידיות, שככה צריך לנהוג.
השאלה, השאלה סגן השר יברקן, אם בכלל יש מקום להפגנות הללו כשאנחנו נאבקים כאן עם למעלה מ-2,000 מתבקים ביממה בקורונה, ועם עתירה לבגץ שהגישו אותם תושבים של השכונה שאומרים חיינו אינם חיים, רעש, חסימות כבישים, האם זה הזמן לאפשר להפגנות הללו להימשך? זה גם, זה אחד מהדברים שאתה יודעת שמתנגש, כפי שאמרתי, במדינה דמוקרטית. יחד עם זאת, אני כן הייתי מצפה גם מהמפגינים, בתקופה שאנחנו נמצאים בשעת חירום של הנגיף הקורונה, לגלות הבנה והבנה בריאותית. זה לא משהו שאנחנו נמצאים את זה. ואם היו משכילים לשמור על מרווח כדי שהציבור הזה נוכל כולנו לעבור את תקופת הקורונה מהר, ובריאים ביחד, לצערי הרב זה לא מה שאנחנו רואים בהפגנות הללו. אני מקווה מאוד שהמפגינים א' ישמרו על עצמם מבחינה בריאותית, ודבר נוסף, יהיו קשובים להוראות משרד הבריאות וגם לשוטרי משטרת ישראל. וחבל לי שהם עושים זאת. יחד עם זאת, אנחנו כמדינה דמוקרטית, ואני אומר את זה גם כאיש ימין, בסוף אנחנו חיים במדינה דמוקרטית וצריך לאפשר את המחאות האלה הללו. כן, אז דיברת, זאת, אז דיברת באמת... שהמפגינים גם חוטאים. ובכך שמובילים לקו הסתה, ברור מאוד, ברשתות החברתיות, ואנחנו רואים ראש הממשלה, תמונה שאני מתקשה לתאר אותה, עם חבל סביב צווארו של ראש הממשלה, ראש ממשלת ישראל, כן. יהיה אשר יהיה זהותו ודמותו, מאיזה מפלגה הוא מגיע, ראש הממשלה שנבחר בקלפי, אסור לתת לדבר הזה לעבור בשקט. אין ספק שההסתה הזו חצתה כל גבול. דיברת באמת על אותה ממשלת אחדות שקמה, כשאתמול נתניהו וגנץ שידרו אחדות תחת המעטה הביטחוני, אבל במליאת הכנסת כבר שבועיים שאין הסכמות בקואליציה כמעט על כלום. האם פנינו לבחירות? אני חושב שבחירות זה רע למשק, לכלכלה, לבניית האמון שלנו. אני חושב שבכחול לבן צריכים להבין שלהעביר תקציב עכשיו, הוא כולה לפרק זמן של שנת 2000, שעוד עוד 4 חודשים, להעביר את זה בתקציב חד שנתי, ואנחנו צריכים להיות שותפים מלאים גם בזכויות וגם בחובות של כן. הממשלה הזו. כן. וכחול לבן, נכון לעכשיו, מובילים אותנו לצערי לאיזשהו בלגן שלא נראה כדוגמתו בשום קואליציה בממשלת ישראל בעבר, וזה גם ממשלה פריטטית של 19 חברי כנסת שקיבלו שווה בשווה עם 59 חברי כנסת בקואליציה, וזה פשוט בלתי אפשרי. זו קואליציה שלדעתי בימים כתיקונם זה חתונה שנכנסו לי על החופה בטוח לא מהאהבה מבת ראשון. זה ברור כשגם בני גנץ ברעיונות האחרונים לתקשורת משדר עייפות, ויש קולות שאומרים שהוא מתכוון להעביר את המושכות לרמטכ"ל אחר, לגדי איזנקוט. קודם כל, כל אזרח במדינת ישראל רשאי, ואם הוא ירצה לממש את זכותו להעמיד מפלגה ולהתמודד, שיעשה זאת שעה אחת קודם. ואנחנו מכבדים, וכל מי שייכנס, ואם רב אלוף גדי איזנקוט ייכנס לזירה הפוליטית, אני מברך אותו על כך, שיהיה לו בהצלחה. כן, אז אני רוצה באמת להספיק עניינים אחרים איתך, סגן השר, במסגרת סדרת מהלכים לקידום יוצאי אתיופיה בישראל, נבחנת כעת האפשרות להקמת יישוב חדש עבור יוצאי הקהילה במרכז הארץ, כך מפרסם ישראל היום, והתגובה הראשונית כששומעים כזאת ידיעה היא, למה למדר קהילה שלמה? למה? אתה איתנו? זה לא מידור, זה ההפך הנכון, אנחנו משתלבים. ספר לנו בעצם מה אומר הרעיון, מה אומר הרעיון הזה להקים קהילה שלמה על בסיס יוצאי אתיופיה? כן, יש לנו בעיית סאונד קלה, אז אנחנו ננסה לחזור אליו מיד אחרי הפרסומות, הפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. כן, חזרנו ואנחנו רוצים לחזור עכשיו אליך, סגן השר לביטחון הפנים, גדי יברקן. כאמור, דיברנו לפני הפרסומות על הרעיון שאותו אתה מקדם, להקים יישוב חדש שכולו יהיה מושתת למעשה על קהילת יוצאי אתיופיה. תסביר לנו את הרעיון שעומד מאחורי הדבר הזה.
קודם כל אני רוצה להגיד שזו יוזמה של הרבה חבר'ה צעירים, גם זוגות צעירים שפנו אליי. זו יוזמה שמתגלגלת כבר למען האמת כבר עשרות שנים. היא פשוט לא הבשילה אף פעם. אני לא הראשון שיזמתי אותה, אלא זה היה גם בשנות ה-80, גם בשנות ה-90, גם בשנות ה-2000. ובתקופה האחרונה הרבה חבר'ה שבאו אליי, שגם אני שותף לדבר הזה עוד לפני שנכנסתי לכנסת, זו יוזמה מבורכת. הרעיון הוא להקים יישוב לא רק על יוצאי אתיופיה בלבד, אלא על זוגות צעירים מבוססים יוצאי אתיופיה שכבר הדור השני שהתערה בארץ ישראל, שתהיה נחלת אבות. מעבר לפתרון הדיורי, הוא הרבה יותר סמלי מבחינתנו, כי הקהילה היחידה להערכתי בעליות האחרונות שממש היה לה את האוקסודוס שלה, שעשינו את המסע הרגלי בשביל ארץ ישראל, בשביל להתיישב פה. האות אבותינו שחלמו על ארץ ישראל לא חשבו שאנחנו נהיה בקרית משה או ברמת אליהו, אלא חשבו שאנחנו ניישב את הקרקע, נהיה שותפים בבניית כן. המדינה הזו. וזו המטרה, ולכן השאלה היא למה לייצר אתיופיה, אלא כל זוג צעיר ישראלי אחר, לא רק יוצא אתיופיה, מוזמן להשתלב אצלנו, אנחנו לא מפלים אף אחד. אנחנו נקבל את כולם, והרעיון הוא שיהיה פה רוב מוחלט של 60-70% מזוגות צעירים, ואף אחד לא שואל למה יש קיבוצים לאשכנזים, אף אחד לא שואל למה יש תימני, מושב לתימנים או לקורדים. מעולה, זו הישראליות, וזה מה שאנחנו דורשים את זכותנו על הארץ הזאת, כחלק בלתי נפרד מהנוף הישראלי. כן, אתה אומר יוקם ישוב, ומי שירצה להצטרף אליו מוזמן. לגמרי. סגן השר לביטחון הפנים גדי אברקן, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לכם. כן, אנחנו לעניין הבא, במסגרת המאבק המתמשך של משטרת ישראל בתופעת העברת הסחורות וכלי הרכב הגנובים דרך מעברי הגבול היום, בתום חקירה סמויה של המשטרה בשיתוף מצ"ח של צה"ל, יצא לדרך מבצע מעצרים רחב היקף בתחומי יהודה ושומרון. הנה הדיווח של אמיר אטינגר. אוקיי, אנחנו נהיה עם הכתבה הזו בהמשך. אנחנו עוברים עכשיו לעומס בבתי החולים, כאמור מדיניות פרויקטור הקורונה שמונה רק בימים האחרונים פרופסור רוני גמזו קובעת שההגבלות על הציבור יוטלו רק אם בתי החולים יתריעו על עומסים במחלקות. בשטח המצב כבר קשה, בארבעה בתי חולים מרכזיים מחלקות הקורונה מלאות וחולים משתחררים כדי לפנות מקום לחדשים. ומצטרף אלינו פרופסור יונתן הלוי, נשיא שערי צדק, שלום, ערב טוב. שלום וערב טוב. אז אנחנו יודעים שבארבעה בתי חולים בישראל כבר חצו את תפוסת ה-100%. מה המצב כרגע בשערי צדק? כן, אז בשערי צדק יש כ-53 חולים. צריך להבין, גם לגבי שערי צדק, גם לגבי בתי חולים האחרים, זה מאזן בין המחלקות הפנימיות לבין מחלקות הקורונה. אנחנו יכולים לפתוח ועומדים לפתוח עוד מחלקת קורונה, אבל משתדלים מאוד שזה לא יהיה על חשבון הפנימיות. אנחנו נם בעיצומו של הקיץ ומתחילים לראות את העלייה. אני אישית מקווה שמגפת השפעת השנה תהיה קלה יותר בגלל הריחוק החברתי, כן. ובגלל שיותר אנשים יתחסנו. כשמה היכולת אבל... באמת כרגע של שערי צדק לקלוט חולים חדשים? אז המחלקות הפנימיות מלאות, אבל יש תחלופה של חולים, ואנחנו מקווים לפתוח מחלקת קורונה נוספת במהלך השבועיים הקרובים, ממש בונים אותה עכשיו, ובכל בתי החולים אפשר לפתוח עוד מיטות קורונה, אבל זה בא באיזון עם הפנימיות. הבשורה שבכל זאת מסתמנת, ואני נוהג להיות אופטימי לאורך המשבר הזה, זה שיש איזו התייצבות במספר החולים הקשים. מזה שלושה ימים יש יציבות מוחלטת, אפילו ירידה קלה ביותר במספר המונשמים, וייתכן מאוד, ייתכן, אני לא בטוח, שאנחנו על סיפו, אני חושב שהימים כן. הקרובים יגידו, יש גם מודל של מכון ויצמן, של פרופסור ערן סגל, שגם הוא מגלה יציבות בימים האחרונים. כך שאני כשאנחנו לא... זוכרים באמת שבמהלכו של גל הקורונה הראשון, כשאנשים היו בסגר, הם השתדלו שלא לבוא לבתי החולים, בתי החולים היו יחסית מעובררים, ועכשיו מה, אנשים מגיעים לבדיקות כרגיל? איך זה עובד עכשיו ביישומו של הגל השני? אנשים מגיעים כי יש גבול כמה אפשר לסחוב את הדברים. אנחנו גם למדנו מהגל הראשון שאנשים שהגיעו באיחור סבלו מנכויות לא קלות. מי שלא הגיע בשעות הראשונות לאחר הסימפטום הראשונים של שבץ, סבל נחוש שהייתה ניתן למנוע אותה, היה ניתן אותו דבר חולים אונקולוגיים, כך שבתי החולים מלאים עכשיו הרבה יותר מאשר בגל הראשון, למרות שהגל הראשון היה בעיצומו של הסתיו,
והיום אנחנו, של האביב, והיום אנחנו בקיץ, כן. כשחשבנו שבקיץ הנתונים התייצבו, אבל המשק נפתח ואנחנו רואים את נתוני התחלואה המדהיגים. מה שאנחנו קוראים לו גל שני הוא תוצאה של הפתיחה המלאה של המשק, אבל אני מסכים לחלוטין עם פרופסור גמזו, שהדבר האחרון שצריך לעשות עכשיו זה לסגור את המשק. אני חושב שתוכנית רמזור שלו היא בהחלט טובה. פה ושם טיפולים מאותרים בקהיליות שבהם יש פריחה, ובעיקר קטיעת שרשרת ההדבקה. על ידי קיצור הזמן מלקיחת המטוש עד הרגע שחוזרת תשובה, ועל ידי קיצור הזמן מהרגע שחוזרת התשובה עד הרגע שמתקיימת חקירה אפידמיולוגית ובידוד המגעים. מה אתה חושב אגב על התוכנית של פרופסור גמזו להעביר את החקירות האפידמיולוגיות לפיקוד העורף? אני חושב שמדובר במבצע לוגיסטי רחב היקף, ומזמן היה צריך להעביר את זה לפיקוד העורף. פרופסור יונתן הלוי, נשיא שערי צדק, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה לכם. ואנחנו רוצים לחזור עכשיו אליך, ארז צדוק, כאמור לתוכנית המענקים, גם למשפחות, גם לעצמאים, גם לבעלי העסקים הקטנים והבינוניים שמאושרת היום בכנסת. ספר לצופים שלנו מה הם צופים לקבל בסוף החודש. כן, אז זהו, אז קודם כל, את יודעת, זה א', קצת מורכב, ב', מכיוון והמענקים לא מגיעים, יש כבר מאחרים בשוק. שגובים עמלות ומציעים לאנשים עזרה בקבלת המענק. אז אכן אושרה תוכנית, אבל בניגוד לכותרות שהתוכנית הכלכלית אושרה היום בוועדת הכספים, מה שאושר זה לא תוכנית כלכלית, זה תוכנית תמיכות וסיוע. אז יש את כל התמיכות והסיוע שאנחנו מכירים של עסקים לפי גודל מחזור ולפי הירידה במחזור, כמה כל אחד יקבל. אגב, לא כולם רוצים איזה, חלק רוצים פשוט לחזור ולעבוד. בעלי אולמות האירועים הכריזו שהם חוזרים לעבוד מיד אחרי ט"ו באב, למרות שאסור ולמרות שהם יקבלו כנסות והכל. ראינו היום באמת סרטונים של בעלי אולמות שמצלמים את כל הסחורה שהם השמידו בימים האחרונים. בהחלט, והם אומרים, אנחנו נעבוד בהתאם למגבלות שמטילים על מקומות אחרים, אבל לא צודק שאנחנו לא נעבוד. זה דבר רע שאת יודעת שמגזרים עסקיים באים ואומרים, אנחנו הולכים להפר את החלטות הממשלה, אבל יש פה באמת, כמו שאמרת גם בהתחלה, חוסר אמון בולט, ושוב, אין פה תוכנית כלכלית, והיום אמר מנכ״ל אוסם משהו שאנחנו אומרים אותו כבר הרבה זמן, אבל כשזה ממנכ״ל אוסם, זה מקבל אולי משנה תוקף. הוא לא מצליח להעסיק עובדים. הוא מחפש נהגים, הוא מחפש עובדי ייצור, הוא מחפש עובדי משרד, הוא מחפש אותם במקומות שבהם יש מובטלים, והוא לא מוצא. בגלל התמריצים שהמדינה נותנת. בגלל התמריצים, המדינה כותבת בהודעות שלה שהיא דאגה לרשת ביטחון לעצמאים ולשכירים עד יוני 2021, אבל זה לא רשת ביטחון, זה רשת ביטחון לחלק, כי לא כולם יכולים למצוא. אבל זה גם דבר שמשאיר את האנשים בבית. את יודעת, אני היום ראיתי בבניין משרדים שלי בעל מזנון שסגר, למה הוא היה ב-14 יום בידוד, אף אחד לא מחסה לו את 14 יום בידוד, בא למקום, לא מוותר לו על השכירות, הבן אדם היום סגר את העסק, והולך להיות בבית עד יוני 2021. המדינה לא עוזרת, לא מעודדת להשאיר את העסקים פתוחים, לא מפצה על ימי בידוד לעצמאים שסגרו את העסק, כי הם מנהלים אותו, ויותר מזה, מנכ״ל אוסם בא ואמר, תנו לעובדים שהולכים לעבוד חלק מדמי החל"ת ואת המשכורת שלהם. תעודדו אותם לחזור לעבודה. אתם נותנים להם עד יוני 2021, הם לא יחזרו לעבוד. יש פה המון בעיות, אין מנוע צמיחה. כל הדברים האלה עדיין לא טופלו ועדיין לא קיימים. יש היום תוכנית סיוע, ואת יודעת מה, גם פה יש עדיין המון חילוקי דעות, ואנחנו עוד נראה את חילוקי הדעות גם בהמשך. העסק לא סגור, זה הולך טיפין, טיפין, עוד ועוד. ובו באמת נקווה שהגל השני יעזוב אותנו ואנשים יישמעו להוראות. ארז צדוק, תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחרי העניין עם החשיפה של הערוץ, איך חדר ערוץ המיסיון המקדם תכנים מהברית החדשה לתוכנית הלימודים של משרד החינוך, וגם נהיה עם היישוב החדש שהוקם בגלבוע. הפסקה קצרה, מיד חוזרים.
חזן הוא ראש הלשכה המדינית של חמאס, אסמאעיל הנייה, אמר אמש כי במסגרת הדיונים לקידום תוכנית השלום של הנשיא האמריקני דונלד טראמפ, הארגון סירב באופן גורף להצעה לקבלת סיוע בהיקף של 15 מיליארד דולרים בתמורה להתפרקות מנשקו. ברוך ידיד, אנחנו שוב איתך, כאמור אומר את הדברים הללו לכלי תקשורת בקטר. נכון, לאתר לוסיל, אתר קטר יחסית אלמוני, הנייה למעשה דוחה הצעה נדיבה מאוד, כמעט דמיונית, כדי מצד אחד לפתח את רצועת עזה ומצד שני להניח את הנשק. ברעיון שהיה די ארוך, הגיעו מספר דברים מאוד מעניינים, נראה תכף את חלקם. הנייה מדבר על כך שישראל בסבבי הלחימה השונים הסכימה, לפחות עקרונית, להקמת נמל, שדה תעופה ברצועת עזה. הוא מספר על כך שחמאס דרשה גם חיבור למקורות מים שמגיעים מקפריסין לתחבורה מסחרית ימית, ועוד אילו גילויים די מעניינים. בואו נצפה בקטע מהרעיון שהיה כאמור ארוך מאוד, ולאחר מכן ננסה לשפוך אור על הדברים שנמצאים מאחורי הרעיון המאוד מעניין הזה. אסמאעיל הנייה בקטר, בבקשה. אני אוריד יעני אן אחוסקום במעלומה יעני لا في هناك في اطار الحديث عن صفقه القرن تحرك تبعها هو اقامه كيان سياسي منفصل في قطاع غزه عن الضفه الغربيه واعتبار ان الدوله الفلسطينيه هي قطاع غزه وانه يتم الاستفراد في الضفه الغربيه اما بسياسه الضم او الاستيطان او اعتبار القدس عاصمه موحده للكيان الاسرائيلي وغزه سنغافوره يعني شايف كيف فجاءت اطراف نحن نعرف يعني انها مدفوعه من قوى كبرى عرضت مشاريع جديده على قطاع غزه ممكن ان تصل الى 15 مليار دولار عرضوا عليكم 15 مليار دولار بحيث انه ينعمل مطار ينعمل ميناء ينعمل مشاريع اقتصادية في قطاع غزة. قلنا لهم احنا ممتاز والله هذا احنا اصلا بدنا يعني شو بدنا ميناء وبدنا مطار وبدنا كسر الحصار عن قطاع غزة، هذا مطلب فلسطيني. لكن يعني شو المقابل يعني؟ شو المقابل؟ طبعا المقابل انك انت يعني مثلا تحل الأجنحة العسكرية للفصائل المقاومة تدمجها في أجهزة الشرطة جوا تدخلها تصير شرطة بدل ما تضلها كذا سلاحك هذا كله ينضب يعني خلاص يصير خارج أو بمعنى كدك يعني هذا سلاح خلاص خاصة السلاح الثقيلة للصواريخ التي تضرب تل أبيب وما بعد تل أبيب طبعا نحن رفضنا رفضا قاطعا ذلك وبعبارة مشهورة يعني تموت الحرة ولا تأكل بثديها يعني لا يمكن نحن نقبل مقابل مال أو مشاريع إنه نتخلى عن فلسطين نتخلى عن سلاحنا عن المقاومة عن القدس כן, יכול להיות שאסמאעיל הנייה למעשה עושה את זה כדי לנסות לסכל את הסכם האחדות הפנים פלסטיני הזה? ככה לפחות חושבים גורמים ביטחוניים ברמאללה, בדיוק כמו שאת מתארת את זה. כי בין השאר, ולא רואים את זה כאן, בין השאר הוא מאשים את הרשות הפלסטינית שהיא זו שבעוד ישראל מסכימה להקמת נמל ושדה תעופה, דווקא הרשות מסרבת. הוא מספר על כך שהסנקציות שמטיל אבו מאזן בעינן עומדות. ואפילו הוא אומר, אנחנו נכנסנו ב-2006 למערכת הפלסטינית כדי להיות שותפים לאשף ולפתח בניהול חייו של העם הפלסטיני. ככה שגורמים ברמאללה אומרים, זה צעד שנועד ללכת הפוך מהרוח האחדות שמנסה ג'יבריל רג'וב לארגן. מעניין לציין, גורמים פלסטינים אומרים, הנייה, כמו כל הנהגת עזה, הם נגד רוח האחדות, בזמן שערורי, חלק מהנהגת החוץ, ממשיך בקו הזה, וככה גם הנהגת האסירים. יש היום ידיעות בעזה שמפגן האחדות שאמור להיות בתוך מספר ימים יבוטל כפי הנראה, וכמובן הדבר הזה מוכחש. נמשיך ונעקוב,
דברים שאומר היום הניה, לפי דעתי, ציון דרך ביחסיו עם אבו מאזן. כן, וצריכים להדיג את כולנו. תודה רבה לך, ברוך ידיד. עכשיו אנחנו לעניין הבא, איך חדר ערוץ המיסיון המקדם תכנים מהברית החדשה, וגם קטעים מתוכנית הסאטירה השנויה במחלוקת היהודים באים לתוכנית הלימוד של משרד החינוך. הלל ביטון רוזן, אתה מביא את הסיפור. כן, אז באמת היום אנחנו ככה מפרסמים בחדשות 20 מוקדם יותר, שלמעשה בחלק מהתוכנית המוצעת למורי חטיבות הביניים בחינוך הממלכתי במדינת ישראל, הכפוף למשרד החינוך, יש קטעים מתוך היהודים באים, אותה תוכנית המשודרת בתאגיד, לכאורה תוכנית סאטירית, אך לא אחת עלתה ככה לסערה ציבורית עקב כל מיני תכנים שמבזים את היהדות, ויתרה מכך, כמובן, גם את אותו ערוץ המיסיון שדוגל בברית החדשה ובכל מיני דברים שקשורים לנצרות. כל הדברים האלה מוצאים למורי חטיבות הביניים ובעצם מותרים לשימוש לחינוך בילדי כיתות זין, ח' וט'. אז אנחנו עכשיו ממש לפני דקות אחדות מקבלים את האישור ממשרד החינוך שהתוכן שמוצע ייבדק. בעקבות הפנייה שלך, צריך לומר. בעקבות מהפנייה, התכנים ייבדקו, ועל מה שאנחנו שמנו את האצבע, אנחנו מקווים ומייחלים שנוכל להדכן שהתכנים האלה הוסרו משימוש בחומר הלימודי. חשוב לציין, אנחנו נמשיך ונזכיר, שעוד בזמן כהונתו של השר רפי פרץ, לשעבר שר החינוך, אנחנו גם חשפנו כאן בחדשות 20, שארגונים מהקרן החדשה מחנכים את ילדי מדינת ישראל, גם בנושא הזה וגם בנושא שהיום פרסמנו, אנחנו לא ננוח ולא נשקוט עד שהם לא ייצאו מסל הלימודים של ילדי ישראל. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם היישוב החדש שהוקם למרגלות רכס הגלבוע, וגם נהיה עם עומס החום הכבד שפוקד אותנו השבוע לקראת צום תשעה באב. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו בעמק המעיינות שעל רכס הגלבוע, הוקם השבוע היישוב החדש, מיטל. היישוב הוקם על ידי החטיבה להתיישבות בהסתדרות הציונית העולמית. עד סוף הקיץ צפויים להצטרף ליישוב 10 משפחות חדשות. ומצטרף אלינו גאל גרינוולד, ראש החטיבה להתיישבות בהסתדרות הציונית העולמית. שלום, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. ספר לנו על היוזמה הזו, על היישוב החדש. המועצה האזורית עמק המעיינות הגיעה למסקנה שצריך להקים עוד יישוב על הרכס. והמועצה פנתה אלינו לחטיבה להתיישבות, שזו יחידה בתוך ההסתדרות הציונית העולמית, ואמרה, רבותיי, תיכנסו מתחת לאלונקה, וביחד ננסה להקים יישוב. וכך עשינו, יחד עם הקרן הקיימת לישראל, קודם כל החלטנו להקים מחנה זמני. וכרגע באמת, כפי שאת אמרת, יש לנו 14 משפחות. כמה זמן לוקח להשיג אישורים להקים יישוב בישראל? לקבל אישור לבנות על קרקע לוקח שנים? זה לוקח כמה שנים טובות עד שכולם נותנים את האישורים, אבל את זה עשינו. והיום, לשמחתנו, 14 משפחות גרות שם, ולאט לאט, יחד עם משרד השיכון, אנחנו נקים את היישוב הקבע, לא רחוק מאותו מחנה זמני. אבל מהניסיון שלנו, כדי להקים את היישוב כמו שצריך, אנחנו צריכים את המחנה הזמני, אבל לכך אנחנו מאוד שמחים. כן, אתה בעצמך עולה ישן מצרפת, נכון? כן, נכון. כשגם אתה מגשים פה סוג של ציונות, כשאתה עובד בהסתדרות הציונית העולמית. בהחלט, אנחנו פה מדברים באמת על התיישבות, אנחנו מדברים על עלייה, אנחנו מדברים על חינוך, אנחנו מדברים על הרבה מאוד ערכים שהם מאוד מאוד חשובים, שהם בעצם ממשיכים את אותו חזון של הרצל, כשהוא הקים את התנועה הציונית, ואנחנו ממשיכים את זה היום ב-2020, ואנחנו בעצם מאוד מאוד שמחים על כך. כשמה באמת הפרוצדורה להקמת יישוב? כלומר, צריך להשיג אישורים מהממשלה, מהמדינה, על הקרקע, היא כרגע שייכת למועצה אזורית מסוימת, ואחר כך הוא יהיה יישוב עצמאי, איך זה עובד? חשוב מאוד לדעת, החטיבה להתיישבות מבצעת את המדיניות של הממשלה. זה לא שאנחנו קמים בבוקר, אנחנו מחליטים להקים יישוב. הממשלה מחליטה, יש אפילו שתי החלטות שמגבשות את אותה החלטה שבשלה אנחנו מקימים את היישוב. אני רוצה להוסיף עוד דבר, אני חושב שהוא מאוד חשוב. היישוב הזה הוא מאוד מיוחד, מעבר למיקום שלו, מעבר לזה שזה יישוב חדש, מדובר ביישוב שישלב דתיים ולא דתיים. כנראה, המשפחות שתגורנה שם באות מכל המגוון של החברה הישראלית, וזה באמת שמחה גדולה של סוג של אחדות שהיא כל כך חשובה בימים אלה.
מה קורה, אגב, עם רמת טראמפ בצל תוכנית החלת הריבונות? ראש הממשלה נתניהו רצה לפרגן לנשיא דונלד טראמפ, הקימו את הרמה, איפה זה עובד עכשיו? אנחנו נמצאים שם, גם שם אנחנו עומדים להקים את המחנה הזמני. החטיבה להתיישבות, יחד עם המועצה האזורית בגולן ויחד עם משרד רוה"מ, אנחנו מגבשים את אותה קבוצה שתגור שם, ואני באמת חושב שאנחנו נצליח שם להקים יישוב חשוב, ובאמת מגיע לטראמפ. הוא הכיר ביכולת של מדינת ישראל, בסיפוח של מדינת ישראל בגולן, ובאמת מגיע לו יישוב שיקרא על שמו. מקסים. גאל גרינוולד, תודה רבה לך שהיית איתנו, תודה. שמחה רבה, תודה. ואנחנו כאמור עוברים עכשיו לפני סיום לעומס החום שהחל אתמול וילווה אותנו לאורך כל השבוע הקרוב שבמהלכו אוכל צום תשעה באב, כך מזהירים החזאים, ומצטרף אלינו צחי וקסמן, חזאי חברת מטאוטק, שלום, ערב טוב. ערב טוב ליטל. אז איך הולך להיראות השבוע הקרוב, הימים הקרובים שלנו וצום תשעה באב? אז אנחנו למעשה בסיאו של גל החום שהחל כבר בראשית השבוע, עומסי החום הם כבדים מהממוצע לתקופה, אורך הזמן שבו אנחנו מרגישים עומסי חום כבדים הוא בהחלט ארוך, כי מכסה כמעט את כל שעות היום. הבשורה הטובה היא שרק לקראת סוף השבוע אנחנו מצפים להקלה בעומסי החום. תשעה באב ביום חמישי עדיין ייכלל בתוך תנאי מזג אוויר קשים, דומים לאלו שנמדדים היום, אולי אפילו קצת יותר, ולכן בהחלט ביום חמישי מצפה יום קשה לצמים, יום עם עומסי חום כבדים, אפילו קיצוניים בחלקים מסוימים בארץ. זה לא שבירת שיאים, אבל זה קורה כמעט כל קיץ אירוע כזה, אבל כשהוא קורה הוא די קשה והוא בהחלט מורגש כך. כן, אז כדאי באמת שכל העצמים יערכו לקראת היום הזה והשבוע הזה. צחי וקסמן, תודה רבה לך. תודה. תודה, ערב טוב. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו ב-9 הפטריוטים עם ינון מגל, וב-10 האולפן הפתוח עם בועז גולן. המשך צפייה נעימה ולהתראות.